קרין, איפה את הולכת? קרין, בואי לפה. אני לא מבינה מה קורה פה, הוא שופט נגדי, הוא רוצה לתת את, את הנקודה למיטל. קרין, בואי לפה, תחזיקו אותה שנייה, בואי. לא, אתה יכול להשתיק אותו? מה זה להשתיק אותו? תעמדי איתה. חופר לי באוזן. הוא לא מפסיק לצעוק לי באוזן, הוא לא מפסיק להיות נגדי. בשלב הזה זה כבר עולה לי עד לפה, ואני צועקת עליו בחזרה. שחקי מיטל, שחקי. מה זה קשור? למה היא עומדת? אין חוקים, יאללה. לא, אמרת, רגע, תעצור, לא יצא. אבל אין, אין לך למה עושים. אמרת, אם יש חוץ, חוץ. אז איך את רוצה חוץ? תעשוס ממנו. רז, רז, מה? חצי מטר, מטר. לא, אתה הגיוני שאני אתן לה לזרוק לשער ואתה מפגר? קרין הייתה עצבנית בטירוף, פנתה לשיה בצורה מאוד לא יפה. חצי מטר, לא, מה שאני אקח חצי מטר, מה אתה מפגר? אז מה הייתה? נתן לה לזרוק את זה לשער? אסור לה להגיד דבר כזה. קודם כל, כבד את המאמן. זה לפני הכל. אסור לה להגיד דבר כזה. אם היית עושה את זה במקום אחר, את לא היית שם באותו רגע. אבל תן את הנקודה, וזהו, תן את הנקודה, וזהו, יאללה. היא באה ומקללת. היא התנהגה כמו שכונה התנהגה. שכונה. זה היא זורקת. סתום. אל תסתמי, יא מטומטמת. אל תגידי סתום, יא מטומטמת. לכי לעזאזל. לא. לכי לעזאזל. שיהיה, לאחותי, אתה לא דבר ככה. באותו רגע אני פשוט בהלם טוטלי. אני לא מאמינה שהוא יעז לעשות מעשה כזה. אני במצב הזה לא באמת יודעת מה לעשות. את יודעת למה הוא התעצבן? אז אמרתי לה לסתום את הפה, שהתבגר. הבן אדם בן בדיוק, הבן אדם בן 70 שהתבגר. זה לא יכול לקרות. אני מתה על שיהיה. אני שמה בצד את היריבות בין שתי הקבוצות. הוא המאמן של הגולדסטריות. אני מתה עליו. הוא סבא חמוד, מתוק, הוא יופי של איש. באמת שהוא איש נהדר. אתה לא יכול להרשות לעצמך לעשות את זה. יש פה גבולות שנחצו. לא, עם כל הכבוד. נכון שאמרתי לו סתום את הפה, נכון שלא הייתי צריכה לדבר עליו בצורה כזאת, אבל בעיניי אין שום דבר שיצדיק תגובה אלימה כזאת. תירגעי, זה קחי אוויר, כמו שאתה יודעת לעשות. את יותר קטנה מכולם פה. אז קחי אוויר. תירגעו רגע. תירגעו רגע, הוא מבין שהוא עושה טעות, הוא לא יודע איך לצאת מזה. כפרה, אין על הלב שלה. רגע, אבל הוא לא ירפשה. אני באתי בכדור, רגע, ובאתי בכדור. תנו לרוחות להירגע, ותראו שהכל יסתדר. שיהיה אדם עם לב גדול, עם נשמה. אתה מרוב שאתה רוצה שננצח, ואתה כל כך לוחם בשבילנו. בוא נתנצל, בבקשה. שיהיה לא יכול להתנהג בצורה כזו. שיהיה מאמן, הוא אמור להיות עם שיקול דעת, אבל... יחד עם זאת, אף אחד לא יכול לקלל את שיהיה. אני אגיד לך משהו, אני באמת מכבדת אותך, באמת אוהבת אותך, באמת מעריכה את הבן אדם שאתה. אבל זה הדדי. בגלל זה נפגעתי יותר. לא התכוונתי להגיד לך סתום, אתה יודע, זה לעד של המשחק, ומי כמוך יודע מה זה לעד של משחק. עכשיו אני... אבל זה לא מצליק, שנייה. אני לא יעיז לבעוט בך, בעטתי בכדור. ואיפה הכדור היה? רק שנייה, אצלך. ועשיתי טעות שבעטתי בכדור והוא עף עלייך. ברור שלא הייתי צריך לעשות את זה, אוקיי? ברור. אז אני מצטער מזה, זה ברור. אז אני סולחת. זה הכל, אני מצטער שעשיתי לך. אני מחליטה לשים את עצמי שנייה בצד, להבין שמדובר בבן אדם מבוגר שטעה, שמתחרט על מה שקרה. הכל בסדר, מאה. עוד הפעם, לא הייתי צריך לעשות. בסדר, גם אני לא הייתי. אני יכולה רגע?